נביאות גאה להציג. נביאות ועוד, אפליקציה חדשנית עם שירות מתקדם שנותן לכם הרבה יותר. לראשונה, בנוסף למים המינרליים שאתם אוהבים, כל אחד במשפחה מזמין את המשקה המועדף עליו. הילדים מעדיפים שתייה קלה? זה קל. אתם רוצים שתייה חריפה? בכיף. מעכשיו אפשר לצרף להזמנה מגוון משקאות, והכל בקליק. רק נגיעה וההזמנה מגיעה עד הבית. אפשר לצפות ביום החלוקה, להתעדכן במבצעים, להוסיף קדים, ולעקוב אחר ההזמנות והחשבוניות, בלי להמתין לנציג. בקיצור, לשלוט בקלות באספקת המוצרים שלנו. נתקלתם בבעיה? בטאץ' אחד באפליקציה תוכלו לפתור אותה אונליין או לפנות לנציג. בכל זמן, בכל מקום ולכל המשפחה. הכל מיד, הכל בנייד, והכל באפליקציית נביאות ועוד. עוד חידוש מנביאות.